שלום לכולם, ערוץ כלים. ערוץ כלים שבמקור היה אמור להיות, הוא עדיין ערוץ ערוץ עם כלים עבור בעלי עסקים עצמאיים שמתמודדים עם סטרס, ואני משתף אתכם עם כל מיני תובנות וסיועים שאני נתקל בהם שיכולים לעזור עם העניין הזה. אבל זהו, עברנו את מה שעברנו, המצב עכשיו, כאילו העולם מתהפך, אז עכשיו בבית הכלים האלה הם בהחלט, אני מפנה אותם גם לכל מי שצריך, וזה לא חייב להיות בענייני עסקים דווקא. אז זהו, אז אני רוצה לחזור לתובנה הזאת שבשבילי ממש הפכה את העולם, וזה קראתי לו ייחוד הפגוש ומדיטציית הטמבון. קודם כל להגיד ששמי ערן סולומון, ואתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון הזה ולהירשם לערוץ כמובן עם כל ההתראות. אז זהו, מה זה מדיטציית הפגוש? אז מה זה ייחוד הטמבון? הפכתי עכשיו את הסדר. גיליתי שכשעומדים ברמזור, כמו שאמרתי בסרטון ההוא, אז אפשר להיות בשני מצבים. אפשר להיות במצב שאנחנו מסתכלים נועצים עיניים ברמזור, מתי הוא כבר יתחלף. כאילו אם אנחנו נמשיך להסתכל עליו אז הוא יתחלף יותר מהר. או מסתכלים על הרכב שלפנינו ונצמדים אליו בדרך כלל, וכל מילימטר שהוא עושה קדימה, ולמה הוא עושה את זה, שאלה טובה, אז אנחנו גם נצמדים אליו, כאילו זה יעזור איזה משהו. והאנרגיות שלנו בעצם, כשחושבים על זה, הם כל הזמן לא פה, הם כל הזמן נו מתי. אז אנחנו בעצם עם הראש כל הזמן באיזשהו עתיד שיגיע בסוף, אבל למה עכשיו האנרגיות שלי שם? אז אני הצעתי להתבונן ברכב הכי קרוב אלינו. אנחנו עומדים בדרך כלל בסופו של טור, אנחנו מסתכלים תמיד קדימה, נו, מה מקדימה חוסם? מה חוסם? הרמזור. וגם אם לא רמזור, יש איזשהו פקק. אז אנחנו מתמקדים בפגוש שלפנינו, במאחורה של הרכב שלפנינו. וזה כל העולם שלנו. שם אנחנו נמצאים, שם אנחנו יכולים, ושם שום דבר לא חסר שם. ופשוט הובים, פשוט נמצאים. וזה מצב לגמרי אחר. אנרגיה לגמרי אחרת. וזה פשוט מעביר את כל החוויה הזו בצורה לגמרי אחרת, אבל בסדר, אז כאילו הרמזור הופך להיות, וואו, למה זה כבר נפתח? למה זה כבר הפך לירוק? זה עניין אחד, אבל בעצם זה גם משליך על החיים. ובאמת, אני רוצה להגיד שזה לא חייב להיות דווקא באוטו וברכב, ברמזור. זה בעצם בכל המתנות שיש לנו, ויש לנו המון המתנות. מה אנחנו עושים בהמתנה הזו? אז בדרך כלל אנחנו מוצאים את הפלאפון כדי להתעסק במשהו. ואם חס ושלום אין לנו את האפשרות הזו, אז אנחנו פשוט עושים איזו תנועה עצבנית ועם הרגל, ופשוט לא נמצאים כאן ועכשיו. וכשנמצאים בכאן ועכשיו, זה משנה לגמרי את התמונה. אני לא יכול לתאר לעצמכם את זה. אז אני ממליץ לכם לנסות את זה, תראו שזה פשוט משנה את החיים. כי זהו, שזה משנה גם בהזדמנויות אחרות לעשות את זה, וגם כשיוצאים מזה, בכלל מסגלים את זה לתוך אורח החיים. אז זו איכות חיים לגמרי אחרת. וזה כוח גדול, זה כוח גדול. להבין
שמה שעכשיו הוא מושלם. וכרגע אין צורך לעשות שום דבר. אולי אחר כך צריך לעשות, גם שאלה. אבל בטוח שכרגע, כשאני ברמזור, אין מה לעשות, אלא פשוט להתבונן, להיכנס להסתכלות הזו, שבעצם לא חסר שום דבר. כי זה נכון. ודווקא מתוך הדבר הזה כל התיקונים אחר כך צומחים, כל ההשראות אחר כך באות, כל הרעיונות אחר כך באים. אז זהו, עוד איזה נדבך על העניין הזה של ייחוד הפגוש. כאמור, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ, וזהו, נשמח לראותכם גם הלאה בערוץ כלים. יום טוב, בשורות טובות.